שלום לכולם, כאן קריפקרפ, והיום אנחנו בסדרה של Just Cause 2 מולטיפלייר מוד. יש פה המון מודים בסדרה הזאת. נגיד יש פה מוד אחד שאתה יכול לעצב לך את השחקן, כי ככה לא נראה שחקן ב-Just Cause, אני הצבתי אותו ככה. יש עוד מוד שאתה יכול לבחור, פשוט לזמן עם הכפתור בי איזה אוטו שאתה רוצה, ויש פה עוד מוד שזה סקי מוד, יש פה מין מוד כזה שהוא מרוץ, יש פה עוד מוד שהוא יש פה עוד מוד שאתה יכול פשוט לוחץ על בי ומזמן מכוניות, יש פה מוד כזה שאתה לוחץ על שיפט אז האוטו נהיה מאוד מאוד מהיר, 7 יותר מהיר ממשהו במקסימום ספיד שלו, כל מיני כאלה. ובואו נתחיל. אוקיי, זה כביש המוות. אתם תכף תראו למה זה כביש המוות. יותר שדה תעופה המוות, אבל אני אקרא שזה כביש המוות כזה יותר קליט. אוקיי, בואו נבחר את האוטו הכי מהיר. בלי לחוץ על שיפט ולעשות ב7 יותר מהיר. אוקיי, 3. אופס, לחצתי שיפט, רגע. 3, 4, סע. מהר. אני רוצה שהוא ייסע הכי מהר שהוא יכול. הנה, איפה שהירוק, זה המהירות. 200, תגיע ל-210. וואו, שאתם מבינים לא קראתי לזה כביש המוות. וואו. אוי ואבוי. לראות כל מקום. אוי ואבוי. לא יודעת שיש לי את היריות האלה. אוי, זה ממש מגניב. אוקיי. בואו ננסה עוד פעם. אוקיי, עכשיו אנחנו ננסה עוד פעם רק עם שיפט. אוקיי. 3, 4 מהירות. אוי ואבוי. אוי ואבוי. אני לא רוצה לדעת מה יקרה כשאני אתרסק. אני ממש רוצה לדעת מה יקרה כשאני אתרסק. וואו, בואו נראה את האוטו שלנו. אוי ואבוי. תראו כמה הוא הרוס. מה? הוא לא הרוס? רק פה. מה זה? מה זה הדבר הזה? אני יכול עדיין להיכנס? אוי. לא, תכנס. ונסעתי! ראית את זה? נסעתי. טוב, בואו נעבור על הדבר הבא. מה זה? זה נראה מוזר. אני אף פעם לא ראיתי את זה. אמרו לי שזה מין סוג של פצצת אטום שהוא בנה כדי להשתלט לכל העולם. כאילו זה מה שהמשחק. אני לא בטוח. אבל לפני שנייה היה ברקים כאלה. וואו. יש פה דברים ממש מוזרים במשחק הזה. בוא נראה מה יש פה. רגע, מה קורה אם נפוצץ אותם? בוא נבדוק שנייה. אפשר גם לעשות איזה weapon שאתה רוצה, אוקיי. אני חושב שאני צריך לבוא לכאן עוד פעם. אין לי מושג איפה זה היה. טוב, לא נורא. אז יאללה, בואו לדבר הבא. למזלי, מצאתי איפה כולם סוף סוף מצאתי איפה כולם, זה כיף. אוקיי. ניקח מטוס ונעשה את הדבר הלא יאומן. היה פה מקודם המון אנשים, כאילו, זה מין road trip, זה כאילו יש מלא מכוניות שנוסעות אחת אחרי השנייה, והם עושים מין מסלול כזה מגניב, ואני מנסה להתנגש פה בשום דבר. נראה לי כולם כבר התקדמו, ומקסימום אם לא, אני רוצה לעשות איזה משהו ממש מגניב. כי אין כל כך הרבה אנשים בסרבר, אז אני ממש מציע לכם לקנות את זה. אולי זה עולה $14, אבל זה שווה כל דולר, באמת, ברצינות, זה שווה כל דולר. ועכשיו אנחנו ננסה לעבור ככה בין הקשרים בלי להתרסק, ולעבור ככה בין הכבישים, זה משהו ממש כיפי. אתם תראו, אני עושה את זה. אני אנסה לא להתנגש פה בשום דבר. אוי ואבוי. אוקיי, אני אנסה לרדת מתחת. אופה. פאק.
אוף, איזה בסה. יש, אנחנו בדיסקו. איזה כיף זה, אני מת על המקום הזה. תמיד ספינה ענקית, תסתכלו, תמיד ספינה ענקית מרחפת, שאני אומר לעשות מפה סוג של צניחה חופשית רק עם אוטו, אתם תכף תראו. אני רק צריך למצוא את המקום, והנה מצאתי. אוקיי, בואו נתחיל עם זה. אוקיי, איפה יש אוטו? אוקיי. אנחנו ניסע לאט. לקחתי בכוונת האוטו הכי גרוע, לאט. לאט. רגע. בואו ניסע מהר כדי לנחות על האדמה, כי אני יודע ששם יש אדמה. וזהו, אני עוזב את השיפט. ככה אנחנו צריכים. אוי לא. אוי לא. תראו לאיזה מהירות זה מגיע. אוי ואבוי. אוי ואבוי, לא לחץ על שיפט, תראו את זה. אוי ואבוי. אוי ואבוי. הפעם אני אנסה לעשות את זה רק בלי לעשות שיפט, ככה שאני נחת על המים, וגם לעשות את זה ישר. אוקיי. כאילו, עשיתי שיפט רק בהתחלה, אבל אני אעשה את זה עם האוטו הזה, כי זה אוטו הרבה יותר כיף להתרסק. אוקיי. בוא נראה, אם אני אתרסק על המים או לא. אוי ואבוי, בום. What the fuck? איפה האוטו שלי? אני לא מבין, תראו באיזה מהירות זה מתעסק על המים. זה היה אמור אפילו קצת להישבר. תראו, זה לא, זה כלום. מקדימה הכל חדש, ומאחור קצת. אני יכול להוציא אותה איכשהו מהמים, תראו. ראיתם, אני גרמתי לה לסוס. אוקיי, בואו ננסה את זה עוד פעם. כזה... טוב, לא משנה. אוקיי, חברים, נראה לי שמעשיתי את הדבר האחרון להיום. אני צריך לעבור ככה בין כל הקשרים האלה של העיר בלי להתרסק או בלי להתפוצץ. עכשיו זה ישר, זה קל, אבל תכף תתפרו מה יקרה בפניות. זה מין כזה, מיני גיים כזה שמצאתי. בכוונה לקחתי את המטוס הכי איתי, כדי לא להרס. אוקיי, חלק אחד עברנו. גם אם אני אתגש בתמרור אני מת. ככה זה במשחק הזה, אני לא יודע למה. אוקיי, עכשיו אנחנו פונים, ועוד מעט יהיה החלק השני של זה. אני תמיד עושה את זה. הנה, החלק השני. אוקיי, חברים, תגידו לי אם נהניתם מהסרטון הזה, ותכתבו בצ'אט אם העריכה שלי הייתה טובה. זו הפעם ראשונה שאני עושה ככה עריכה לסרטון. ותודה חברים שצפיתם.